אתם רוצים לשדרג את האירוע שלכם? ידידי היקר, אליעזר מלאי, האומן והזמר החסידי, יצא במיזם מדהים שאמור להפוך את האירוע שלכם לאטרקציה מקסימה. כולם מחפשים לשדרג את האירוע שלהם ולעשות דברים מיוחדים שיש בהם גם משהו יותר עמוק ומסר. אין גאלתי אסכם נחריס קריישיס ויואי סכם לאלקים אין גאלתי אסכם נחריס קריישיס ויואי סכם לאלקים. אתם תהיו באירוע, הוא יצייר לכם דמות של אחד מבני המשפחה, של אחד מהצדיקים שתחפצו, ויגרום לעונג רב לכם ולאורחים. אני רוצה להודות לאליעזר מלאי, הצייר, הזמר, האומן, שעשה עבודה נפלאה וגם הביא לנו ציור מיוחד שצייר לנו בבר מצווה של הילד. תודה רבה. שוש מלך משיח בו אוי אוי מדלגג גג בייס המקדוש שמיע ישראל ויאמר הנובים הנובים הגיע הזמן הגיע הזמן אליעזר מלאי ממליץ בחום רב. אני ממליץ שאנשים ייקחו את הדבר הזה וישדרגו את האירוע שלהם. אני ממליץ בחום, שיהיה במזל טוב. הנובים הנובים הגיע הזמן הגיע הזמן אם אין אתם מאמינים, אם אין אתם מאמינים, יהיו יהי שזורח